חברה של שאול, כל הזמן שואלת, חברה של שאול, יותר מדי חופרת, מה יש בטיטול? היא לא מתביישת, איך היה בטיול שהיא לא רצתה ללכת, חברה של שאול לא גומרת לשאול, חברה של שאול רוצה לדעת הכל, לפעמים היא שואלת שאלות אישיות, משאול היא מבקשת לענות לה תשובות. חברה של שאול תמיד מתלוננת, חברה של שאול לא נשארת חייבת, איפה היית אתמול? היא מאוד מסוקרנת, לקחתי אקמול כי הייתה לי נזלת, חברה של שאול לא צריכה לשאול, חברה של שאול כבר יודעת הכל, לפעמים מסתכלת במקומות אסורים, לדעת עם מי הוא מסתובב, מתי הם נפגשים. החברה של שאול ששואלת איך היה בחול ומה עם החתול, איך הלכתם ברחוב כשבחוץ ירד מבול, והכי חשוב שאול, תגיד אתה בתול?